טוב, עכשיו בואו נצלול לעומק הים. המים שמול חופי ישראל מלאים בקפסולות זמן שמספרות לנו על ההיסטוריה האנושית, וחלקן היו נסתרות מהעין עד עכשיו. אמיר ויצמן, צלם וצוללן, והארכיאולוג הימי פרופסור אודי גלילי מגלים את האוצרות האלה, וכעת גם מסמנים אותם על גבי מפות כדי שאנחנו נוכל כולנו ככה ליהנות. שלום אודי, שלום אמיר. מיד אחרי התוכנית אני ניגש להוציא רישיון צלילה. אודי, לאן כדאי להגיע ומה מצאתם? למעשה לא מצאנו. הצוללת האיטלקית שירה הוטבעה במלחמת העולם השנייה במפרץ חיפה על ידי הבריטים, כאשר היא באה לתקוף את נמל חיפה. זה היה ב-1942 בחודש אוגוסט. ב-1950 חיל הים הישראלי דיווח לאיטלקים על ההימצאות של הצוללת, כולל כל 53 אנשי הצוות, ומאז מדי פעם מקיימים שם צלילות. ב-1982 אני חדרתי לתוך הצוללת הזאת בפעם הראשונה, והצלחתי לתעד את השרידים של אנשי הצוות, ואז פנינו לנספח הצבאי האיטלקי, וניסינו לשכנע אותו. היה כל הסיפור של הדקר אז בזמנו, ואנחנו ידענו כמה משאבים משקיעה מדינת ישראל בלנסות להביא לקבר ישראל את הלוחמים של דקר, וזה נראה לנו מוזר שהאיטלקים לא כל כך מתעניינים להחזיר לאיטליה את הצוללים שלהם. כן. אז בעקבות הצילומים האלה הגיעה משלחת איטלקית ב-1984 עם האונייה אנטאו, ולמעשה 43 חללים הוחזרו לקבורה באיטליה, אבל עדיין באזור של החרטום של הצוללת יש עדיין גוויות, והאתר הזה הוא למעשה אתר, לא רק אתר מורשת להיסטוריה של ארץ ישראל, אלא זה בעצם גם קבר ימי. ולאתר הזה יש הגנה בחוק הבינלאומי, חוק הים הבינלאומי, אבל אין לו הגנות בחוקים ובתקנות של מדינת ישראל. כלומר, זה לא שמורת טבע, זה לא אתר עתיקות מוגן, ולתוך הוואקום הזה אנחנו ניסינו להיכנס כאשר קיבלנו לפני שנתיים פנייה של משרד החוץ האיטלקי, שביקש מאיתנו באמצעות השגרירות שלהם בתל אביב, לנסות באמצעות הרשויות בישראל להכריז על האתר הזה כאתר מוגן, כדי לשמר אותו. והיו כבר מקרים שנגרמו נזקים כבדים לאתר הזה בעקבות הגינה או תמרונים צבאיים של צבא ארצות הברית, ונגרם נזק גדול לצוללת. ולאחרונה הצלחנו באמצעות החברה לאתרי מורשת בישראל והמרכז למיפוי ישראל באוניברסיטת חיפה, הצלחנו להכניס את האתר הזה למפות הימיות. כלומר, היום כל אונייה שמגיעה לחופי ישראל, במפה האלקטרונית מופיע אתר שמור, אתר היסטורי, הצוללת שירה. וזאת התקדמות. אני רוצה לצרף גם את אמיר לשיחה שלנו ולשאול אותך, אמיר, יש עוד ממצאים מהסוג הזה שעוברים איזשהו מיפוי עכשיו? ואם כן, וגם אם לא, בעצם איך ניתן להגיע ולראות אותם אם אני לא צוללן מוסמך? ישנם עוד ממצאים שאנחנו עובדים עליהם כרגע. המקור הידע שלי זה כמובן פרופסור אודי גלילי. אנחנו מכירים אותו. כן, והוא הסכים לגלות לנו את האוצרות שיש לו בראש, אבל אנחנו התכנסנו כאן כי האירוע הזה שמרכז המיפוי הישראלי והמנכ"ל חגי רונן הצליחו יחד עם אודי גלילי והדוברת יוגב עידית להעלות את זה על המפה. הדבר הזה הוא פעם ראשונה שאתר כזה עלה על המפה, והוא יישאר כאתר שאף אחד לא יכול לפגוע בו, כי אודי הזכיר שהאמריקאים באחד מהתמרונים שלהם הטילו עוגן ושברו את גשר הפיקוד של הצוללת. מעניין. ישנם עוד אתרים כאלה שאנחנו עובדים עליהם, עוד אוניית מעפילים שכרגע אנחנו עובדים עליה, ואונייה איטלקית שנמצאת מול חופי חיפה. אז האונייה האיטלקית שאנחנו מדברים עליה עכשיו, באיזה מרחק מהחוף היא נמצאת? 2.5 קילומטר מהחוף, ממש לא רחוק, בעומק של בין 6 ל-8 מטרים. אודי ואני ודוקטור ניר מאור עובדים עכשיו לנסות
להשיג את השם של האונייה מתוך הממצאים שמצאו שם. כן. צלחות ופנינים, דברים כאלה ששימשו ככפתורים. אמיר, בוא תתן לנו מה אנחנו רואים בתמונות האלה עכשיו. מה שאנחנו רואים כרגע זה תמונות שאודי גלילי צילם בשנות ה-80, שהוא חדר אל תוך הצוללת שירי. אודי פשוט לא יכול לראות את התמונות, לכן שאלנו אותך למרות שהוא צילם. אוקיי, אז אנחנו רואים את אודי גלילי נמצא, שהוא נכנס אל תוך הקרביים של הצוללת, ואפשר לראות בחצים, שהחצים מסמנים את הגולגלות ואת העצמות של החיילים האיטלקים. אודי גלילי נכנס פנימה והוציא משם עצמות על מנת לשכנע את חיל הים האיטלקי ואת ממשלת איטליה שצריך לשמר את הממצאים האלה ולא להשאיר אותם כקבורה בים. כן. אודי גלילי גם זכה בפרס, באחד הפרסים הכי נחשבים שחיל הים האיטלקי יכול להעניק לאזרח, על זה שהוא שימר את הזיכרון של הצוללת ושל החללים האיטלקים. כן. אודי, צופינו מביטים בתמונות היפות האלה ושואלים את עצמם, האם גם אנחנו יכולים להגיע לאזור הזה, ואם כן, כיצד? מומלץ לצלול בצוללת האיטלקית. כל מי שיש לו תעודת צולל 2 כוכבים וביטוח בתוקף, זה בעומק 30 מטר, הגשר נמצא בעומק של 25-6 מטר, כלומר זה בטווח הצלילה הספורטיבית, ומומלץ לפנות למועדון צלילה, מאחר והצוללת נמצאת במרחק של כ10 קילומטר מהחוף, ולא ממליץ לשחות לשם כמובן. לא, כמובן. אז אפשר לפנות מועדון הצלילה פוצקר, כרגע בגלל העובדה שצפון ארץ ישראל סגור לצלילה, העביר את כל הסירות שלו לחיפה, ומוציא צלילות קבועות מחיפה אל הצוללת שירה, ואל האוניות האיטלקיות, ואל כפר העגונים שאורי גלילי יסד בשנות ה-80. טוב, אני רוצה שתספרו לי קצת, כי אתם מחוקרים גם מקומות נוספים בעולם, לא רק בישראל. איזה דברים מעניינים מצאתם ככה בשנים האחרונות? זה אודי יכול לספר, אני רק מצלם, אני רק הצלם של אודי. אודי, הבמה שלך. יש הרבה מאוד אתרים ארכיאולוגיים בעולם, ויש לא רק שרידים של ספינות. הארכיאולוגיה הימית זה מדע שעוסק בדרך כלל בשרידים של אוניות ומטענים עתיקים, אבל לאחרונה הצטרפו גם נושאים נוספים כמו יישובים מוצפים או שרידים ממלחמות העולם כמו הצוללת האיטלקית. יש בקרואטיה ספינות ממלחמת העולם הראשונה. יש לנו גם בארץ אתר של מטוס מוסקיטו של חיל אוויר שנפל ב-1952 לים, והפכנו אותו לאתר צלילה תת-ימי עם לוח זיכרון לצוות המטוס, לטייס ולנווט שנפלו. יש כמובן גם הרבה מאוד אתרי עתיקות נוספים בארץ. אנחנו מיפינו בחופי ישראל בערך 600 אתרי עתיקות תת-ימיים. אנחנו עובדים עכשיו על הכנת דייטאבייס שהוא יהיה זמין לכולם. אפשר יהיה להיכנס. בנוסף לספינות יש גם יישובים פרה-היסטוריים שהים עלה והציף אותם, כמו למשל הכפר הנאוליטי בעתלית ים, כפר בן 9,000 שנה, שנמצא על קרקעית הים, עם קברים, עם מבנים, עם בארות. כלומר, ישראל היא בעצם מעצמה של ארכיאולוגיה תת-ימית. יש לנו הרבה מאוד מה להציע בתחום הזה, והמיפוי וההכרזה על האתרים האלה כאתרי עתיקות מוכרזים, או כאתרי מורשת מוכרזים, כמו שהסנונית הראשונה שהמרכז למיפוי ישראל עשה עם הצוללת שירה, יכולים לתרום גם לשימור וגם לפיתוח של הענף הזה בעתיד. טוב, אני חייב להוציא רישיון צלילה עכשיו. אין ברירה. פרופסור אודי גלילי ואמיר ויצמן, תודה רבה לשניכם. תודה לכם.